תוכנית ליישוב הירח, אני מכריז, ההתיישבות כתחליף לתחנת החלל הבינלאומית שעתידה לסיים פעילותה ב-2024, ולטענת המדענים עד 2040 נוכל ליישב את הירח ונוכל לפתח בו תחומי חקלאות וכולי, ואנחנו בוחרים בך יורם, לפתח את גידול המלונים בירח. אני החלטתי לא לפרוש מעריכת דין כל עוד הרגליים והראש יישאו אותי ויצדיקו את הקיום שלי כעורך דין. אבל עכשיו נרגעתי, עכשיו אני אדם אופטימי. עכשיו יש לי עיסוק חילופי, כל עוד אני אוכל לעסוק, והוא להיות חקלאי על הירח, חלום חיי, מאז שאני בן 3. אני אגיד לך בדיוק מיזה. אני אגיד לך מה אני הולך לגדל שם. ספר לנו יורה, קנאביס. לא, עגבניות. עגבניות? מלפפונים וגזר. וכו, למה? למה אני אגיד לך, אתה יודע איזה מחיר אני אמכור בכדור הארץ של גזר מהירח? חשבת על זה פעם? תבין מה זה יהודי! מי יסע לשם אבל? רק אנשים רעים. הרי מי גר במקומות עבודדים, כל מיני קיבוץ כאלה, מקומות כפרים ומצפה הילה? אנשים רעים שלא רוצים קשר עם האחרים. שלח לשם 100, אתה יודע. אני בכלל חושב שזה חרפה, כל הדיבורים האלה, כי ללא ספק מדובר בקרקע פלסטינית. הירח הוא באמת פלסטיני, זה מדורי דורות. נכון. אפשר להכחיש את זה בדיוק, ולכן